כולכם מוכנים לאות Q? קוקו, Q. האזינו לסיפור האות Q. Q. קו, אומר הסלב. את המלכה שלי עכשיו. Q, quack, quail, queen. קו, קוואק, לגעגע. קו, קוויל, סלב. קו, קווין, מלכה. ועכשיו תנו לי אות בתנועות. בואו נחשוב איך נראית האות ונשמיע את הצליל שלה. קודם אות גדולה. קו. קו. קיו. Amazing. נסמן באוויר את האות הקטנה. קיו. מעולה. משימה אחרונה חביבה. נכתוב את האות במחברת. כתיבה בעיפרון משפרת את הזיכרון. להתראות. See you later. Be kind and grow your mind. כשמתחשבים, יותר חושבים.